נו, אורי, תאכל. אתה יודע שיש מיליוני ילדים רעבים בעולם? נו, אורי, תאכל. אתה יודע שיש מיליוני ילדים רעבים בעולם? נו, אורי, תאכל. אתה יודע שיש מיליוני ילדים רעבים בעולם? נו, אורי, תאכל. אתה יודע שיש מיליוני ילדים רעבים בעולם? נו, אורי, תאכל. אתה יודע שיש מיליוני ילדים רעבים בעולם? נו, אורי, תאכל. אתה יודע שיש מיליוני ילדים רעבים בעולם? נו, אורי, תאכל. אתה יודע שיש מיליוני ילדים רעבים בעולם?